לאזרחי ישראל, כל אתה ואתה, לנהוג באיפוק, בשלום, וחלילה וחס לקחת את החוק לידיים. יש שוטרים, חיילי הצבא, שהם אמונים מטפל כל מיני סוגי פרעות. אומנם הלב שוטט על כל מה שעושים מגולי הטרור, מתקיפים, מתקפת טילים של מאות ואלפי טילים על ישראל, יש הרוגים ופצועים, לכולנו זה כואב, אבל נשאיר את הדברים לצבא ולמשטרה שהם מטפלו בדברים האלו. חביב אדם שנברא בצלם, צריכים לכבד כל אדם שנברא. מקבלים את התורה עוד יומיים שלושה בחג השבועות, עשרת הדיברות. אחד הדיברות זה הדיבר לא תרצח, זה נאמר בין על יהודי בין מי שאינו יהודי. חס ושלום לא נגרר לאלימות שעושים ארגוני הטרור, כל מיני פורעים שמשתוללים, לא נגרר אחריהם. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום.